הפארק הזה בעצם נמצא קרוב לוולקן של סנטה אנה, ונשקף ממנו נוף מדהים ויפה. הפארק עצמו הוא פארק מאוד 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 מלא צמחייה טרופית, טבע בהתגלמותו, ואטרקציות מאוד מעניינות. הגסטרונומיה באזור הזה גם כן מאוד מעניינת. אנחנו נפגוש כאן פירות טרופיים. בעצם את האותנטיות של אל סלבדור שמתחילה מהגסטרונומיה, מהטבע, מהעצים, מהאקלים ומהאנשים המדהימים. אז לכם, כל מי שאוהב לטייל ולראות נופים ולפגוש את הטבע בהתגלמותו, הכתבה הזו מיועדת לכם. אנסה לעשות את המקסימום כדי להראות את המקסימום שיש לאל סלבדור ולמקום הזה, במיוחד היום, סרו ורדה, להציע לכם. אני ממליצה בחום, בואו לכאן, תצטרפו אליי. בוקר טוב, הגענו לחלק שאפשר לראות את כל האזור בצורה פנורמית, את כל הירוק, את הערים, את כל בעצם מה שיש למקום הזה להציע. בדרך אנחנו נתקלים בהרבה מקומות שמייצרים את הרעפים חומרי בניין, כאן בצד ימין, לפאבריקס. אנשים שגרים כאן בכפרים האלה, אין להם רכבים, אז הם הולכים ברגל, כמו הסניורה הזאת, עם הוואקן על הראש שלה. אנשים חוצים את הכביש עם הילדים שלהם בזהירות. חיים כאן בצורה מאוד פרימיטיבית, אבל בכיף ובשמחה. בעצם לא חסר להם, אין להם כלום, אבל לא חסר להם שום דבר. יש להם את הטבע בהתגלמותו, את החמצן הטוב של הצמחייה הזאת. ומי צריך יותר מזה? מספיק להם הטורטיה, פריחולס, המאיס. הם אוכלים בכיף ובשמחה. יותר טוב לסטייק אטריקוט, ונהנים מהחיים עם המוזיקה השמחה שלהם. יש להם חיים שלווים, לקנא בהם, ממש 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 לקנא בהם. ככה הייתי רוצה לחיות בעצם. שלום, כאן ג'ייסון מכין לי איזושהי הפתעה שאני לא הבנתי. הוא אמר לי ללכת אחורה ברוורס, הלכתי אחורה, אבל אני לא יודעת מה מחכה לי שם. אוקיי, בוא נראה מה קורה שם. איזה הפתעה מחכה לי. וואלה. איי, נו. אתם לא תאמינו מה אני הולכת לראות עכשיו ומה שאני הולכת להראות לכם. משהו ספקטקולר, משהו מיוחד. Aquí estamos ya apreciando el lago de Coatepeque. Y quería darte esta sorpresa para que puedas ver de primera mano cómo se aprecia uno de los mejores lagos del mundo, considerado una de las mejores bellezas naturales. Es en realidad el lago más bonito que se encuentra en El Salvador, que se encuentra en Margelot, el volcán. ¿Cómo se llama el volcán? El volcán Ilamatepec. עם בטפק שנמצא ממש מאחורינו, למרגלות הוולקן, וכאן באגם יש כאן בתים שאנשים קונים כדי לעבור סופי שבוע, ברדה קסטן אקי קאסס, כלחנטס קומפרן פרפסר פינדה סמנס. סי פינדה סמנס, יאי מוצ'ו רסטאורנטס.
יש הרבה מסעדות שונות שמגישים את הגסטרונומיה, בעצם את כל המאכלים האופייניים לאל סלבדור. יש אנשים שיש להם גם כל מיני סירות כאן שיכולים לצאת לשוט. La isla se llama Tecpan y es una isla exclusiva de gente de mucho dinero. יש כאן גם llegan hasta helicópteros allí. יש כאן איש שנקרא, כמו סיימה, לאיסלה? טקפן. יש כאן איש שנקרא טקפן, אפשר לראות אותו מכאן, שבעצם שייך לאנשים מאוד עשירים, יש להם בתים, והם יכולים להגיע ישירות עם הליקופטר לרדת ולהיכנס ישירות לבתים שלהם ולבלות את החופשה של סוף שבוע שלהם. החיים יפים באל סלבדור, סלבדור לטינו. Sí, y aquí se da mucho lo que es la sopa de cangrejo de lago. Es una un manjar que un día de estos vamos a disfrutarlo. Yo no como eso. Dime, el cangrejo. כאן מגישים מרק שג'ייסון אומר שמאוד טעים. אז זה קנגרחו, אני לא אוכלת את זה, אבל לכם, הישראלים שכן אוכלים, מוזמנים לטעום מהמרק שג'ייסון אומר שהוא מאוד טעים ומאוד מיוחד. אני אתן לג'ייסון לאכול ולהגיד לכם כמה שזה כן או לא. בשבילי, לא. אוקיי. כי אבלס, כי... האזור הזה הוא בעצם מקום שעוצרים בו כדי לראות את הנה סלבדורנים שבאו גם הם ליהנות מהנוף המדהים הזה. האזור הזה פשוט עוצר נשימה. לכל הישראלים שאוהבים את הטבע, שאוהבים לנשום אוויר וחמצן נקי ולראות את הירוק, ולהיות שלווים, ולשכוח מהעולם, להתנתק לגמרי, זה בעצם המקום שאפשר להגיע אליו. הכי מומלט שבעולם. אז תגיעו בהמוניכם. מבטיחה לכם ליהנות מכל שנייה. הנה סלבדורנים שאוהבים לראות את, בעצם את הטבע שלהם.